לאבא היקר שלנו, אוהבת אותך במזל טוב, שיהיה לך יום הולדת טובה. היום הולדת שלך מאוד מיוחדת, כי עוד כמה ימים אתה תהיה בן 40. וואו, נכון. ומה את מאחלת לו שיהיה לו בהולדת המיוחדת הזאת? שיהיה לך מלא מתנות, תלך בדרך הפרחים ולא בדרך הקוצים, ושיהיה לך מלא זהב, יהיה לך כיף, מלא מתנות, מלא חברים, והכי חשוב, שיהיה לך את הילדה שלך ביום הולדת. אוי, מהממת שלי. מה שהיא אמרה, וגם שאני מאוד אוהבת אותך בובי, מקווה שתהנה סרט ברכות שכולם מברכים, זה מאוד מרגש, ואני יודעת שאת אוהבת את הדברים האלה. כי אתה בן אדם של אנשים, אז מה אתה מרגש מהם? ובעיקר את הסרטון שלנו, של המשפחה שלך. נכון, נכון, כי המשפחה זה הכי חשוב. אבל אבא שלך כל כך חברותי, שכל החברים שלו אוהבים אותו כבר כמו משפחה. אז הולך להיות לך עכשיו סרט, מלא סרטוני ברכות מהמון אנשים. כי כמו שכולם יודעים, אתה מאופיין בזה שאתה כל כך אהוב ומוקף באנשים שאוהבים אותך ומעריצים אותך ומעריכים אותך, כי אתה בן אדם באמת מדהים. וגם אבא, אתה מאוד אוהב את החברים שלך, אז הם ישלחו לך מלא סרטונים. נכון, יפה שלי. אבל בעיקר את הסרטונים שלנו תאהב, כי אנחנו המשפחה שלך באמת. נכון, נוני שלי. נכון, נוני. אבא מאוד אוהב אותך, ויש לי בלוב. את הסרטון שלי, נצלם עוד מעט, שהיא תחזור מהגן, פשוט אם היינו מצלמות עם לבלוב, היא לא הייתה לתת לנו לדבר. אז עוד מעט נעשה עוד סרטונים עם לבלוב. אז בינתיים אוהבות אותך. ביי ביי. אוהבות אותך, ביי ביי. חיבוקי, נשיקות. מה יש לך בפה? לשון? תראי לי את הלשון. הנה, תגיעי בלשון של אבא. איפה הלשון של ליב? תעשי לו דבדבב. עוד פעם, תדבדבב. תדבדבב. יוני שלי, את הברכה המורחבת אתה כבר תקבל בפרטי. היום לפני 40 שנה, בורא עולם בירך אותי. והגחת לעולם ילד מושלם. האור של חיי. פעימות הלב שלי, האוויר שאני נושמת. אני מתרגשת וגאה כל יום מחדש שאתה הבן שלי. חכם, מבריק, יפה וחתיך אורס. אני כל כך גאה בך, מאוד. אני גאה באדם שגדלת להיות, לוחם, אמיץ, דעתן. אני גאה בהישגים שלך ועם כל כך רבים. אני גאה בלב הטהור שלך. נפעמת כל פעם מחדש לדעת כמה אתה אהוב ולראות את החברים האוהבים והמקיפים אותך. אני מביטה בהערצה ובגאווה על המשפחה הגרעינית שהקמת, על היותך בעל נפלא ואבא מדהים. אני גאה באהבה ובדאגה האינסופית שלך להורי, ואני יודעת ורגועה שאתה תעשה את זה כל חייך. כמה אתה מואר ומפיץ את העילה המבורכת שלך על כולם. אני מתפללת שהשמש תזרח כל בוקר בעבורך ולכבודך. שהשמיים זרועי הכוכבים יאירו את חייך והיקום יתגייס בעבורך ולמענך. לחוויות טובות, לבריאות טובה ומלאה. פרנסה ושפע, נחת ושמחה. לצד סתיו המופלאה, בל ולי ומדהימות. שתמיד תהיה בצד הטוב של החיים, בצד של הטובים. אני אוהבת אותך יותר ממה שמילים יכולות לבטא. היי אני אח שלי, מזל טוב ימים 40. שיהיה מלא מזל טוב, אהבה, שמחה. אתה בדם מדהים, באדם מגנט שכל מי שמכיר אותך, שלך לך, ואתה רואה כולם תמיד היית חיים סטיין, עושה סיירה מובחרת בצהל, חרוב, ואתה
אח שיש. מאז מה שאנחנו קטנים, אנחנו ככה כאוהבים, ואני מאוד שמח שאתה אח שלי. אתה אבא מסור, וזהו זה. אחי היקר, מזל טוב, יום הולדת שמח. אני לא מאמינה שאתה בן 40. אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, שתהיה מאושר עם המשפחה הנהדרת שבנית לעצמך. אני אוהבת אתכם מאוד. אתה אח הכי נפלא שיש בעולם. שולחת לך ברכות, חיבוקים, המון נשיקות. אוהבת אותך. מה שהיא אמרה. לחיים. מזל טוב. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת ליוני. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת ליוני. מזל טוב דוד יוני, אתה הדוד הכי טוב בעולם, שתהיה מאושר ורק בריאות ו... ואני מאחל לך עם הרבה חברים, ואני אוהב אותך מכל הלב. דוד יוני, מזל טוב, אני מת עליך. אבן דוד, או דוד, אני לא זוכר כל כך, הכי טוב בעולם. אין דברים כמוך, יש לך לב זהב, טהור, ואתה תמיד תהיה בליבי, לא משנה מה. דוד יוני, מזל טוב, איזה כיף שאתה דוד שלנו, אתה דוד ממש נהדר, יש לך לב זהב, לב טהור, תלך רק בדרך שלך, לא בדרך שאחרים אומרים לך. מזל טוב ואיזה כיף שיש לנו יום הולדת באותה תאריך. אני אוהבת אותך. מזל טוב, מזל טוב. יוני היקר ואהוב, מזל טוב, יום הולדת שמח. כבכל שנה אני מאחל לך בריאות, אהבה, אושר, נחת וכיף. יחד עם סתיו, אהובתנו, ויחד עם הנכדות, בל וליב, האהובות שלנו. השנה זו שנה מיוחדת מאוד, כי זה גיל 40 וזה גיל יפה בחיים, מכיוון שזהו גיל שמסתכלים על החיים בצורה קצת יותר בוגרת. אני בכל מעריך אותך על כל האדם שאתה, אבא, בעל ואיש משפחה למופת. היחס היפה שאתה מעניק לסתיו אשתך היקרה ובטיפול המסור בבנות בל וליב המדליקות והמתוקות. אתה חבר טוב ומתחשב בכל אדם ובכל חבר ובכל המשפחה שמסביבך. כל הכבוד לך על כך שיש לך אוזן קשבת ורצון לעזור לכל אחד שיש לו בעיות או שצריך עזרה בכל נושא שהוא. ואני מאוד מעריך אותך על כל התכונות היפות האלה שאתה עוזר לכולם ומקשיב לכולם. כמובן שאנחנו גם מבלים הרבה יחד בתור משפחה וגם בתור חברים וגם ביחד עם כל החברים שלך ושלנו יחד. ותמיד כיף לחגוג איתך ועם כל החברים המשותפים, מסיבות, חגיגות, כל מה שיש לנו ביחד. אתה תמיד זה שדואג לדחוף ולעשות משחקי כדורגל יחד והרבה בילויים ביחד. וכמובן שאתה תמיד עושה את המסיבות הכי יפות ואתה תמיד מתנדב להיות הדי-ג'י הכי כיפי בחיים ותענוג לבלות איתך בכל מסיבה או בכל דבר שאנחנו עושים יחד. לסיום אני מאחל לך שתצליח בכל העסקים שאתה מנסה ליזום ולקדם ובעזרת השם שנמשיך לבלות יחד, לחגוג, ליהנות עם כל המשפחות והחברים יחד. אוהב אותך מאוד, חמך חברך איציק. יוני אהוב ויקר שלנו. וואו, וואו, 40 עלו לנער. כן, כן, 40. לא להאמין כלל, ובעיקר כי אני מכירה אותך כה הרבה שנים, ואתה נראה חתיך הורס מהז'ורנל, ועכשיו עוד יותר, עם חוטי הכסף ששזורים בשערך. רק אתמול נולדתם, ילדי שנות ה-80, המכונים גם דור הוואי. בסקירה היסטורית לאחור, היו מספר אירועים מחוללי שינוי בעשור זה, והבולטת שבהם סיום המלחמה הקרה בין שני הגושים, אבל מה שהכי הודבע, הינו שינוי משמעותי ביחסים שבין האדם לסביבה, בה הוא חי וגדל ופריחה והעצה של תחום התקשורת, ואתה אין ספק שנולדת לתוכה,
וצרחת בשקיקה, שירים, מוזיקה, תרבות שהפכו לטבע שני. יוני אהוב ומיוחד שהוא כבן לי, מאחלת לך ביום ההולדת בכלל ובחייך. יום הולדת שמח, מלא בבריאות, אור, צחוק, רוגע, נחת, שפע ואהבה. מאחלת ששנה זו תביא עמה שלל הפתעות, משמחות ונעימות, שנה בה תתחולל הצלחה בקידום חלומותיך בכל תחומי החיים, ויפתח צוהר לשנים הבאות שבפתח. יוני אהוב, אתה אדם חכם, נבון ומלא אינטליגנציה רגשית וחברתית, שניתן ללמד אותה בפקולטה לפסיכולוגיה ולסוציולוגיה. אתה אדם בעל רגישות חברתית יוצא דופן, מוכן לתת מענה לכל אדם ובכל גיל. אתה בעל רגיש ומיוחד לסתיו שלי. אבא יוצא דופן לבל ולליב הנסיכות מרחיבות הלב. אך נפלא לאחיך אורי התותח, שאין ספק שהגידול איתו פתח אצלך את כל הצ'קרות והפך אותך למי שאתה. תמיד האמנתי שלהכיל את השונה תורם לנו רבות יותר והופך אותנו לאנשים מיוחדים וחזקים, החושבים מחוץ לקופסה בכל צומת החלטה. ואתה הוכחת לאורך כל הדרך כמה יצירתי ניתן להיות. אתה בן יוצא דופן לאימא פיה המדהימה והמיוחדת, אח מעורב, חבר ואיש סוד לאחותך שירי ולרן ולילדיה. אז ככה, גאה בך על מי שאתה, על תבונה ונחישות, כנות ויושרה, עמידות והכלה, רכות ואסרטיביות ועל עצם היותך. בשבילי, כפי שהגדרתי מזמן מזמן, הפכת לבן נוסף על כל המשמעויות. אוהבת אותך המון, גאה בך על מי שאתה, מאחלת שתמיד תשאיר את הילד השובב, החולם ורוקם התוכניות, כי זה מה שמשאיר את החיים מלאי תשוקה וויטליות. עד 120, מתה עליך. יוני, את יקר ואהוב. הנה, טלפון בעבודה, אתה מבין? כל הזמן עבודה לא נגמרת. לא נגמר, יוני, לא נגמר, אבל בכל זאת, אנחנו מאחלים לך מזל טוב. אוהבים אותך, בריאות, אושר. אתה בן אדם אדיר, בן אדם טוב. יוני אושר ובליך היה מספר אחד, כל בחורות שאלו מי זה בתיכופוניסט. תגיד לי, בסוף לקח את אחותך, איך אתה מדבר? אתה מבין, במקום לבוא למרתף, היה לה למעלה, לקח את הגילה, את סטאבי. את הכי טוב הוא לקח. אתה מבין, את הכי טובה, ואתה רואה מהעצה איזה אחייניות מהממות יש לי, גם בל וגם בליך. איזה חבר אתה. דיו בליך? אתה חבר אמת. חבר אמת, ברדר על מלא. גיל 40 זה משוגע לגמרי. שה40 שנה הבאות יהיו יותר טובות, ושנהיה בריאים, וטובים, ונדאג לילדים שלנו. לנו, ושנצליח בכל מה שנעשה, מאחל לך רק כושר בריאות, שתמיד יהיה בשמחה ולבלות. אוהב אותך יוני. אוהבים אותך. וחוגים ביחד. בריאות. ליוני, המון מזל טוב ליום הולדתך 40. אני מאחל לך ולאחותי היקרה עוד שנים ארוכות של זוגיות מקסימה ויפה עם בנותיכם בל וליב, בתא המשפחתי שבניתם יחדיו. חוויה משותפת, הייתה לנו חוויה משותפת ביחד שהיינו פעם, אם אתה זוכר, בצימרים בצפון, היינו ספונטני, היה לנו משהו ספונטני שהיינו פעם ברפטינג והיינו, פתאום היינו בספונטני איש בגבעה ופשוט התחלנו לחגוג איתו וראינו אותו פתאום, קבץ האיש בגבעה, עלינו מהר וחגגנו איתו. אבל יש עוד הרבה מאוד מה לספר, אבל אין כל כך הרבה זמן, אז אנחנו פשוט יכולים לפרט ולהמשיך. ואני, והכי מתומצת שיש, מאחל לך המון מזל טוב, אוהבים אותך הרבה, בטי ועומרי. שלשביל היקר, חבר שלי, אח שלי, מאהב שלי לעת מצור, סתם. פה ממרומי בית המגורים בקולומביה, בקרטחנה, אני מאחל לך שתגיע אליי בקרוב שוב. זה האיחול הכי... הכי נכון, והאיחול שאתה הכי רוצה לשמוע, אני מניח. אוהב אותך הרבה. אין אנשים כמוך. הייתי מתאר אותך אפילו לב עם גפיים. זהו. תעשו חיים שם בלעדיי. תודה רבה שלא חיכית לי עם ההימולדת הזאת. אני אזכור את זה. וזהו. אוהב אתכם הרבה, את כולכם, אותך במיוחד. דש, שולח הרבה נשיקות. אוהב אתכם. ביי ביי. יוני, אחי היקר, מזל טוב, עד 120, אנחנו מאחלים לך המון אושר, בריאות, אהבה, שמחה, שיהיה לך רק טוב, ושנמשיך לבלות ביחד ולעשות כיף ביחד. גם שאני תגיד כאן כמה מילים. יוני, אתה עם לב זהב, אנחנו אוהבים אותך כל כך, אתה מדהים, ואנחנו מאחלים לך
אושר, בריאות, שמחה. אנחנו כאן איתך, למענך, עם המשפחות ביחד. אמן שככה נמשיך להיות חברים טובים ביחד. המון אהבה ומזל טוב. יונלה, יונלה, אח יקר ואהוב, אוהב אותך בכל ליבי. אתה איש מיוחד עם נתינה בלתי נגמרת. תמיד חשוב לך איך הצד השני מרגיש ודואג למלא את החסר. יש לי איתך המון חוויות בלתי נשכחות, שנמשיך לגדל את הדור השני שלנו ביחד, בשמחה ובאהבה. כיף שיש לי חבר כמוך, אתה חבר אמיתי. מזל טוב אח יקר, אוהב אותך המון המון. אלן יוני, מזל טוב לך, איש יקר ואהוב, שאלוף העולם בלחבר אנשים ולעשות טוב בכלל. אני רוצה לאחל לך שתגשים את כל משאלות לבך, שתשיג את כל היעדים שסימנת לך, ואכן הם יגיעו. גם יש דברים משותפים שאנחנו עושים, זה יבוא, כמו שזה קרה בעבר. רציתי להגיד לך שאני אוהב אותך, ואני שמח שיש לי חבר טוב וקרוב כמוך. באמת, לא הרבה זוכים לחבר אח כמוך, ואני חושב שזה הדדי. סתיו ביקשה לציין שני אירועים מרכזיים שאני זוכר בהיכרות בינינו, אז באמת שאי אפשר לשים את האצבע על דבר אחד, כי יש עשרות ומאות כאלה, אבל שני דברים אני כן יכול לזכור. הפעם הראשונה זה שקיבלת ממני טריפל בששבש, וזה לא בושה, זה לא בושה להפסיד לאדון סלבדור. והפעם השנייה ושסחבת אותנו עד מקסיקו לאיקו זמל כדי להציע לסתיו היפה שלנו נשואים, ומאז הכל היסטוריה, יצאו לכם שתי נסיכות, בל וליב. אני מאחל לך המשך זוגיות יפה עם סתיו המדהימה והמקסימה, וזהו, רציתי לומר לך שאני אוהב אותך ואני שמח שאתה בחיים שלי, ושנמשיך לעשות הרבה דברים טובים ביחד, ושנהיה חברים לעת זקנה מה שנקרא. אז באמת אוהב אותך מכל הלב ונשיקות, ביי. אז יוני, אני מניח שכל מה שאני אאחל לך כבר אמרו לפניי, לכן רציתי לצטט משפט מספר משלי פרק אף ב'. לא, אני לא רוצה את זה, אבל אני כן רוצה לצטט משהו, משפט יפה מספר הטאו, שאומר שדברים יפים אינם אמת ודברי אמת אינם יפים. במקרה שלך, כל הדברים היפים שאומרים עליך הם האמת. וזכיתי בחבר כמוך. מזל טוב. יוני, אחי היקר, מזל טוב גדול ליום הולדת 40. איך מסכמים 40 שנים של בן אדם מיוחד כמוך לדקה אחת של וידאו, ומצליחים להכניס בדיחה על היכולת שלך בששבש? אני אנסה. מאחל לך, אחי, מכל הלב, שתהיה בעל מדהים כמו שאתה לסתיו, ואבא מדהים כמו שאתה לבנות. הנה, רק התמנית השבוע שעבר לוועד, מאוד גאה בך על זה. שתמשיך להצליח, אחי, בכל מה שאתה עושה בעסקים, בכל דבר שהיד שלך נוגעת בו יש ברכה, ואני כמו תמיד שמח וגאה להיות איתך ולצדך בכל הדברים המשותפים שלנו. שתמשיך להיות חבר כזה מדהים וטוב לכל החברים שלך, להציל את מי שצריך כשצריך, להיות אוזן קשבת למי שצריך כשצריך, ובכלל, להיות שם בשביל כולם, לעזור בכל דבר כמו שאתה תמיד עוזר. הרבה מאוד אהבה. הנה, הדקה שלי נגמרת, אז בקצרה על הששבש או שנוותר. במולדת 80, אחי. מזל טוב. יונלה, מזל טוב, יונלה. עד 120, אח שלי היקר, במולדת 40, יאללה. הנה, יעלי פה. חיים שלנו, מאחלים לך את כל האושר, את כל הטוב שבעולם, אוהבים, מתגעגעים. והרבה מזל טוב, אחי. תאמין לי, לפני 10 שנים, אתה זוכר, מולדת 30, עשינו לך את הסרטון המביך הזה, לא מאמין שסתיו גרמה לי לעשות את זה. בכל מקרה, אח שלי, שיהיה לך הרבה הרבה מזל טוב, נשמה. סתיו אמרה להגיד כמה רגעים וחוויות שהיה לנו איתך במיוחדים. לי יש כל כך הרבה, חשבתי על זה בימים האחרונים, וקשה למצוא, יש אחד שאני בחיים לא אשכח, אחי, באחד הימים הקשים שלי, בשלוש לפנות בוקר. אתה היית שם בשבילי, אני לא אשכח לך את זה בחיים. אני מנסה למשוך את האמת שיגיע הדקה, אבל בכל מקרה, אחי, הרבה הרבה מזל טוב, נשמה. אוהבים אותך מלא. אוהבים אותך המון. חולים עליך, אחי. ביי. מזל טוב, נשמה. המון מזל טוב, אחי יקר. כשהכרתי אותך חגגת 23, היום אתה בן 40. יאללה.
הרבה הרבה מזל טוב, אחי. שתהיה בריא, מאושר, לצד המשפחה המקסימה שלך. שתצליח בכל מעשה ידיך. תשאר כפי שאתה. אתה עושה עבודה מצוינת בכל הפרמטרים. אני אוהב אותך מאוד, ומאחל לך את כל האושר שיש בעולם. יום הולדת 40 ליוני. בחיי, לא יאומן איך החיים מפתיעים. אופס, בלי להרגיש, יוני בן 40. עברו 13 שנים מאותו הפגישה האקראית בקפה ז'ולי, ומאז יוני במשפחות מרום, דדון וקסטרו הפכו למשפחה אחת גדולה. יוני, אתה ורק אתה הגשר המחבר בין כולנו. אז נכון שגיל 40 נשמע גיל מכובד, אבל די להעיף בך מבט, חצי מבט, כדי לקבל הוכחה מאוד ברורה של להיות בן 40, זה לגמרי לא רע. יוני, אתה אח וחבר מיוחד ולא רגיל. אתה פשוט מתנה לחיי, ועם כזאת אישיות מדהימה, תמיד תהיה צעיר בנשמה. נאחל לך שתהיה בריא וחזק, שתסמן וי על עוד מטרות, שתציב לעצמך בדרך אל האושר והאושר. זוגיות מדהימה עם סטבוש, האהובה והמלכה, והרבה נחת מבל וליב המקסימות. יוני, כל שתבקש, תחלום, תרצה ותשאף, לו יהי, מגיע לך. אוהבים אותך, מזל טוב. מזל טוב. אח שלי היקר, המון מזל טוב. רוצה לאחל לך רק דברים טובים, והרבה בריאות, עושר, משפחה, וכל מה שאתה אחל לעצמך, אחי. באמת, תמשיך להיות מי אתה, אוהבים אותך המון. אתה ואני כבר הולכים אחורה די הרבה שנים, וכיף שאנחנו עדיין באותו קשר, מתראים הרבה, נהנים, ויאללה, לעוד ל-40 שנה, ועוד 50 שנה, ועוד 100 שנה ביחד. אוהב אותך, אחי. יוני, בוקר טוב ומזל טוב. 40 שנים, מי היה מאמין שאנחנו כבר 22 שנים מכירים, מהיום שעוד היית טירון. אני רוצה להגיד לך שאני אוהב אותך, שאתה איש מקסים ומדהים, אמביציוזי, דוחף כל הזמן. עכשיו בכלל נראה כמו תום קרוז אחרי הקיצוצים. מזל טוב! מזל טוב! אני רוצה לאחל לך ולסתיו, כמובן לבנות, שנים של אושר ובריאות, תהנו, תאהבו. התקופה האחרונה עשתה לנו משהו מדהים. הבנו שבאמת הכי חשוב זה המשפחה והבריאות שלנו. אז אני אאחל לך בריאות ומשפחה. יש לך רשת חברתית עצומה. אתה איש מדהים. אני אוהב אותך מאוד. וזהו, חבר. אז הרבה מזל טוב, 40 שמח, ויאללה לחגיגות. מתנות! מתנות! יוני יקר ואהוב שלנו, איזה כיף לברך אותך. הזדמנות לעשות את זה באופן רשמי, שהגעת לגיל 40, שתשמע ממש מכובד, המבטיחה לך שזה ממש כלום. והדרך עוד היא כל כך ארוכה, ויש כל כך הרבה שנים לפניך. מה אני יכולה לאחל לך? קודם כל, לפני שאני מאחלת לך, אני רוצה רק להזכיר לך את מה שאתה כבר יודע. כמה אני אוהבת אותך, וכמה אני מעריכה אותך. אני חושבת שאתה בחור מיוחד, שנון, חכם, עם חוש הומור. לפעמים ציני גם, שאני מאוד אוהבת את זה. עם יכולת תמיד להגיד את המילה הנכונה בזמן הנכון. עם המון אמפתיה לאנשים שנמצאים סביבך. אני מאחלת לך שתלך עם הלב שלך ועם האמת שלך ותקשיב את כל החלומות שלך ואת כל השאיפות שלך ותגיע הכי רחוק שאתה יכול והכי רחוק שאתה רוצה. והכי חשוב שתזכור תמיד, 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 כל דבר שתעשה מתוך אהבה, מתוך שמחה, חיה והצליח. וכמובן, איך אפשר בלי סתיו המדהימה והבנות המקסימות שלך, שאני מאחלת לכם, שהבית שלכם יהיה מלא תמיד בשמחה ובאהבה, כי בסופו של יום זה הדבר הכי חשוב שיש בחיים. המשפחה, הילדים, האנשים שסביבך, אנשים שאוהבים אותך, אנשים שאת אוהב אותם. בסופו של דבר, אלה הנכסים הכי חשובים שיש לנו בחיים. אוהבים אותך מאוד. יוני היקר והאדיב, הנדיב, החביב, כמה מילים טובות ניתן לומר לך. אבל במקום להמשיך במילים שכולם יודעים כבר, אז אני אתן לך איחול אחד מאוד חשוב, שבעשור הבא
תצליח לנצח את אשל בששבש. אז נראה אתכם בקרוב, להתראות. יום הולדת שמח. אני לא מומחה גדול בסלפי, אבל השתדלתי. יונשו הקטן יקר שלי. לא יודעת בין כמה תהיה, וזה גם לא חשוב, מפני שבשבילי תמיד תישאר יוני הקטן, שהלך איתי לנדדות בלונה פארק, אכל מיליון הקניקיות, וישנת אצלי כתינוק בבית. תמיד תישאר כזה אהוב, ואני רוצה לאחל לך המון המון מזל טוב, המון נחת, המון בריאות, ורק שיהיה לכם כיף, לך, לסתיו ולילדות. מאחלת לך מכל הלב ושולחת המון חיבוקים בנשיקות. יוני אחי, מזל טוב. הרבה אושר, בריאות, שמחה. תהנה מהמשפחה הנפלאה. גם הגרעינית, גם הרחבה. וזהו. סתיו ביקשה שניתן דברים מזיכרונות טובים. הדבר הכי מצחיק שעולה לי בראש זה הג'יג. אולי לעשות בג'יג? בברזיל, חמות שלי. יאללה. הרבה שמחה, מזל טוב. אוהבים. יוני יקירי, אמנם אתה צעיר ממני בעשרות שנים, אבל אתה בוגר וחכם ונבון בעשרות שנים מגילך. זכות גדולה נפלה בחלקי להכיר אדם כמוך, חבר נאמן, מסור ואוהב. אני מאחל לך ולסתיו היקרה וכל משפחתך את הטוב שבעולם, שיהיה לכם, לך קודם כל שיהיה מזל טוב, ולכולם שיהיה שנה טובה. אוהב אתכם, ונתראה בקרוב. ליוני היקר והאהוב, המון מזל טוב ליום הולדתך. אתה משנה קידומת, ובשבילך זה רק מספר. תמשיך להיות כפי שאתה, מכבד, אכפתי, שמח, אוהב ואהוב. ואם נספר משהו קטן שמאפיין את אישיותך, אז... רק פניתי אליך להתייעצות בנושא הכדורגל של עמית, וישר נרתמת מההתחלה לברר לנו כל אנשי מקצוע. כאילו זה היה פרויקט חייך. על כך, בעלות המון חוויות שחווינו ביחד, מאחלים לך את כל הטוב שבעולם, שתהיה תמיד בצד הנותן, שתהיה מאושר ושמח עם משפחתך המקסימה. אוהבים מאוד. מזל. ליוני, מזל טוב. וואלה, 40 זה ה-30 הקודם. שלך באמת אחלה חיים, אחלה חבר, אחלה איש, אחלה בן אדם, אחלה אבא. באמת שיהיה לכם רק טוב, לך. לסתיו וביחד, המון מזל טוב. יוני, אחי הגדול, רציתי לאחל לך הרבה מזל טוב, עד 120. אם יצאתי מהחדר מהלמידה בשביל לאחל לך מזל טוב, זה אומר שאתה כנראה בן אדם מאוד חשוב לי. אני זוכר אותך מעורב בחיים שלי, באמת, מאז שאני ילד בבית ספר. והנה אני היום הרבה שנים אחרי זה מה שאני, ו... חלק לא מבוטל מזה גם בזכותך. רציתי לאחל לך באמת את כל הטוב לך ולסתיו, ושתמשיכו לפרוח ולהגיע הכי גבוה שאפשר. אוהב אותך המון, ותמיד פה בשבילך כמו שאתה היית תמיד בשבילי. אוהב. רגע, זה גדול, אין קשר, זה עגול, ממש לא. אולי זה? יוני, מה הייתי עושה בלעדיך? תגיד לי, כבר הבית שהיה קורס מזמן. יוני, זה האנדימן שלי, אני לא זזה בלעדיו. אז אהוב שלי, אני לא מאמינה שאתה כבר בן 40. איך הגעת לגיל הזה? תגיד לי, איך זה להיות בן 40? זה ממני רחוק שנות אור. זה של השכנה, זה לא שלי. אז יוני, אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב. וכבר זכית, כי יש לך את האישה הכי מדהימה בעולם. לא יכולת לבקש יותר טוב ממנה. אז אני מאחלת לכם הרבה אושר, בריאות, והמון המון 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 ילדים. זה שמחה. אני אומרת לך, זה שמחה. כמה שיותר. אז טוב, אל תשכח אחרי היום הולדת. את זה אתה צריך לסדר. זה לא מסתדר בעצמו. נשיקות, נשמה שלי. יולי חברי היקר, מזל טוב. היום תקבל הרבה ברכות. אני מצטרף לכולם. אבל אותך אני רוצה לברך בברכת הבצל. למה בצל? כי כל פעם אני מגלה אצלך תכונה חדשה שלא הכרתי. מידה טובה. תכונה מעניינת. אם זה טוב לב, אם זה שכל ישר, אם זאת נאמנות.
כמו בצל, כל פעם שמקלפים שכבה, מוצאים מידה טובה אחרת. להבדיל, אצלך, הדמעות הן מאושר ולא מהחרה הזה של הבצל. לכן, יהונתן, אני לך מאחל שתמיד אלוהים ייתן בידיך את האסל במקום הבסל. אוהב אותך מאוד, חברך אורן. יוני המלך, מזלי מלא מזל טוב ליום הולדתך 40, אני לא מאמין כבר כמה שנים אנחנו חוגגים ביחד. לא, ננסה להיזכר איך זה התחיל הכל, איך באנו שם לווילה הזאת ברמת אפעל, פריצי, תכירו, יום עצמאות, מה עושים, איך מתחברים ביחד, איך נהנים מזה, ופתאום מהמסיבה הקטנה והחמודה הזאת הפכנו לחברות של 15 שנה. אני מאחל לך את כל הטוב שבעולם הזה, מגיע לך באמת הטוב ביותר. למדת להכיר אותי ואני אותך במהלך השנים האלה. היינו בעליות, היינו במורדות, והתפתחנו, בנינו משפחה ביחד, כל אחד בשלו, אבל עדיין משפחות. וכיף לראות אותך מתפתח וגדל. שיהיה לנו רק בריאות ואושר, אני בטוח שאת השאר נשיג בעצמנו. זהו, אהוב שלי, שיהיה המון המון מזל טוב, אתה פשוט באדם מיוחד, אין הרבה אנשים כמוך, ואני שמח שהכרתי אותך ככה במסלול המטורף הזה של החיים. בלגן, נשיקות, אוהב אותך מלא. יוני, אח שלי היקר, יום הולדת 40 שמח, אוהב אותך, מאחל לך בריאות, אושר לך ולכל המשפחה. שרק תראה את עצמך כמו שאתה כל החיים, לב גדול, חבר אמת, אני מת עליך, 20 שנה אני מכיר אותך, 20 שנה לא השתנית מילימטר, שמור על המשפחה, שמור על אמא ואבא ועל כולם, על האישה ועל הילדים, אוהב אותך נשמה. מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב, 40, זה גיל של התחלות, זה ה-30 החדש. יוני, אח שלי היקר, המון המון מזל טוב, עד 120, ברוכים הבאים לקידומת 04, אני מאחל לך באמת רק אושר ונחת ושתהיה איש משפחה כמו שאתה ושתהיה חבר כמו שאתה עם לב ענק שאין לה הרבה אנשים כמוך ובאמת מזל טוב עד 120. ג'וני היקר, הרבה מזל טוב עד 120, תישאר כמו שאתה, תאחד את כולם, תמשיך לארח בפרגולה, אוהב אותך רק טוב חבר. סתיו, אשתו, איך הוא נעד? ולילדה שלו, ולבנות... בל. הרבה מזל טוב לכבוד גיל 40, ותמשיך להיות מקסים כמו שאתה יוני, אוהבים אותך, מזל טוב. יוני יקירי, מאהבת שנותיי, הזיכרונות הולכים רחוק לאחור. ממש ליום הולדתך. אני זוכר כמו היום את השיחה הבאה והטלפן אלינו לבשר על הולדתך, הוא דיבר עם אבי המנוח. אבי, שחשב שזו שיחה מקצועית, התחיל להסביר לאבא משהו. טוביה, לאחר כמה משפטים, שחיקה מתוך נימוס, לא עצר כמובן ברוחו והתפרץ, אריה נולד לי בן. רגעי אושר גדולים. אני זוכר כמובן את התקופה שעברה על אמא בתל השומר כשנולדת, שהממרה בצערת אל דיבנים, קיבלה המחשה ברורה. מעליה עולה התחושה שהקשר ההדוק שלכם התהווה אז, אבל מכאן התחילה להגיע התמורה. גדלת והפכת לנגד עינינו לאלם חמודות, מחובר לבריות, איש של אנשים, איש רעים להתרועע, חבר במובן היפה של המילה. ראיתי לאורך השנים את התמיכה והאהבה להורי, דאגתך כאח גדול הרבה מעל ומעבר למובן מאליו. בכלל התרשמתי מהיכולת שלך להתגייס כאריה לעזרה להגנה על היקרים לך. על הדרך קיבלת את ההחלטה הטובה ביותר שעשית כשהצלחת לשכנע את סתיו לקשור חייה בחייך. מהמעקב מרחוק, השנים האחרונות שינו את חייך לחלוטין. אין לי ספק שאין על החוויה של השותפות הרגשית עם סתיו והבשלת האבהות שאתה זוכה לה בגדול. לי ברור שמבט לאחור על חייך תמיד תזכור את יצירת התא המשפחתי כגולת כותרת של העשור הרביעי. והנה הגעת ל-40, זה אחלה גיל. לא מבוגר מדי, לא צעיר מדי,
גיל בו אף שלב ההתברגנות מבצבצים, אבל השטוטניקיות עדיין מלבלבת. וסוף סוף אתה יכול לתת את סוד דעת צמיחה וכוחות עצמך שהרי גיל 40 לבינה. אני ממש נושא תפילה שלמען כל העיקרים לך תמצא התבונה, האיפוק והכוח לראות שהעשור הבא יתחיל ויעמוד בסימן של אחווה. ואני אסיים בברכה המסורתית של עמנו המכילה הכל, מזל טוב. חיבוק לך מכל הלב. בן דוד, יא גבר! המון מזל טוב אח שלי היקר. שיהיה לך הרבה בריאות, עושר, אהבה, פרנסה, הצלחה. תלמד קצת לשחק שש בש, משהו. אוהבים אותך. עד 120. יוני, אח יקר, מזל טוב. הגעת לשליש מתוך 120, אז יש לך עוד הרבה. מאחל לך עושר, בריאות, ענה מהמשפחה המדהימה שיש לך. תמשיך לחגוג, ליהנות, לעשות לחיים, כמו שרק אתה יודע. שיהיה לך הרבה הרבה מזל טוב, מידד. יוני, חיים שלנו, מזל טוב. אוהבים אותך, אין כמוך בעולם, לב, נשמה, טהור, רק לעזור, רק לתת כל הזמן, תמיד איתך. חברים, בטוב וברע, אוהבים. אוהבים הכי הכי בעולם. מזל טוב. מזל טוב. תמשיך להגשים חלומות, חולים עליך. ב-40 שנה שאני מכיר אותך, יוני, התכונה הכי בולטת בך זה שאתה מאוד מאוד חברותי. יש לך המון חברים, הם אוהבים אותך בזכות זה שאתה כיפי ושאפשר לדבר איתך על הכל. אתה אוהב לארח את כולם בנדיבות. רק תמשיך להיות כזה. אחלה חבר, אוהב אותך. לחבר שתמיד תמצאו בכושר, שהאושר אצלו לא נגזר מהאושר, שלמרות החזות והרקורד נוהגו ביושר, וזאת הסיבה שכל בן מחזור שואף להיות כמו שהאחד והיחיד זה רק יוני רושר. חבר יקר, אני שמח מאוד על החברות שחודשה, אפשר לומר שנולדה. אני מאחל לך רק טוב, בדגש על בריאות, להרבה כיף עם המשפחה. אוהב. מזל טוב, מזל טוב. יואו, אח שלי, אתה בן 40, אלוהים. אני רוצה לאחל לך את כל הטוב שבעולם. אני רוצה לאחל לך שתלך לישון עם סתיו היפה כל לילה. המאממת. עם חיוך ענק. עם תחושה של סיפוק. של שלווה. ונחת. אח שלי, מהרגע הראשון שראיתי אותך, ראיתי משהו מיוחד. באמת מיוחד. הקסמת אותנו ביכולות שלך, בצורת כושר הביטוי שלך, כושר הארגון שלך, במלא דברים. אח שלי, יש לך לב ענק, לב ענק. עברנו הרבה חוויות יחד, מעממות, ענקיות, שילכו איתי כל החיים. אני רוצה להגיד לך תודה ומאחל לך את כל הטוב שבעולם. מזל טוב. מזל טוב. ודבר אחרון, דבר אחרון. אתה מבין, נכון? יוני בן 40! וואו, לא מאמינים. לא מאמינים. יוניצי הקטן בן 40, יוני האהוב שלנו. אוהבים אותך, מאחלים לך את כל עטוף שבעולם. אמת, מזל טוב, בריאות, עושר, הצלחה, פרנסה טובה, אהבה, כל מה שאתה רוצה, הלוואי שיתגשם. אוהבים אותך מאוד, מעבר לזה שאתה אחיין שלי, אתה גם אח שלי, וכמובן נמשיך להתראות, כמובן נמשיך לשחק. אם אתה רוצה, אני אלמד אותך עוד כמה מסודות המשחק. הכל טוב, בסדר גמור, אתה בסוף תלמד. אוהב אותך מאוד! נשיקות! יוני אח יקר, המון המון מזל טוב למולדת 40. אני רוצה לאחל לך הרבה בריאות ואושר. תמשיך להיות אבא נהדר לבנות וחבר קרוב לכל כך הרבה אנשים. בעיקר אני רוצה לאחל לך שתממש את החיים ב-40 שנה הבאות, לפחות כמו ב-40 שנה הראשונות לחיים שלך, אם לא יותר. אוהב אותך אח שלי. יוני, אח שלי יקר, מזל טוב אחי, מזל טוב, 40, איזה גיל מקסים, אתה נכנס לעשור הכי טוב בחיים, לפחות עד לעשור הבא. שיהיה לך המון המון מזל טוב, שתמשיך לחייך המון,
שמשיך להתראות אצלך במוצ"שים ובכלל, תקבץ את כל החברים סביבך. אני אוהב אותך אהבה ענקית, יש לך לב ענק, אתה בן אדם מדהים, וכיף לי שפגשתי אותך. אתה אחת מהסיבות ללמה אני כל כך אוהב את השכונה המדהימה הזאת, ואני מאחל לנו עוד הרבה הרבה עשורים של חוויות משותפות, וזהו, אוהב אותך אחי, חיבוק ענק, מלא מלא מזל טוב. תעלה ותצליח. Hey, my brother, happy birthday, huh? big kiss for you, for your family. I love you. I wish you all the best. You are a very beautiful person. And I hope to see you soon to enjoy together with all our families. Big kiss. Happy birthday.